נתקענו. מה לעשות? לעזאזל. איפה המאפלה? זה מאפלה זה? פה המאפלה שלך? וואי, יש שם עוד משהו. חליל צד. איזה טילה. יש שם מאחורי את אחי, יכול שהוא מסתכל לפה עכשיו, אחי? הוא בא לפה, אתם עושים פה, שתיכם סתיים משופרים. מה, איזה פנסים אלו? מה, איזה פנסים אלו, אחי? מה אני אומר? קח את כולם, מה שהם מלא מלא. יש עוד אחד? זה מלא. זה ריק. זה מלא. זה מלא. יש לנו שלוש פנסים מלא מלא. מס! איפה מה? כשתפתח לי פה. מה עכשיו? ביד, תפתח לי ביד. וואו. בוא נעבוד שלך אחד הנקיים, אחי. למה כל אני עוזב? בולנים של אליה. לא יחזיקו חצי שם. לא יחזיקו חצי כלום. אתה רוצה לשים טלטלים של אליה גם? אתה יודע איך הולך טלטלים איזה קריטי הולך טלטל עליי? בוא נעשה דלת כבדה. אתה יודע איך הולך טלטלים איזה קריטי הולך טלטל עליי? בוא נעשה דלת כבדה. חוק את הפלאגים? הראית לי פה כלים של מוסך יחשבו פתחנו מוסך. אני גורם חזק אחי, אני אומר לך, אני חנק את הברגים האלה. זהו, עכשיו תמשוך את השתיים מהם, תמשוך אותם. את השתיים, תמשוך. ביחד? שתיים? אני אחלה אותם ככה, בדיוק. זהו, זרוק אותם. אין לכלוך, אין כלום, פלאג נראה חדש. קצת פה שומני, אבל אחי, אני רוצה שסתמים הימי אחוז הכי עטוב. נו הנה, פה יש לך משהו. קצת, זהו, עליו הסתכלתי. וגם פה טיפה, זה לא כזה היה יקי, אני רואה נקי למטה. לא נראה שזה תשאיר לי את הנשם הזה למטה. אתה רוצה לראות אותו? שם ישמור, הוא פורץ. אתה רוצה לראות אותו? את כולם. את כולם לראות? כן. בוא, אם אנחנו מוצאים אחד, שמים אותו בתור אחד. בתור שתיים. כן, כן. אם מוצאים אחד, אחד. בוא נראה משהו מה... זה גם לצל חשמלי יש לך לזה, לא? יש לך לצל מחושמל לזה. אתה יודע, אחי, מילווקי נראה בדיוק ככה, אחי. מילווקי נראה בדיוק זה, אחי. סטש, יש לך סטש. סטש, יש לך סטש? שש עשרה, זה זה. זה לא נראה כמו סטש? יש לך פה אומים פתאום. לא, זה לא אומים, זה הגומיה, פה אין לי גומיה. אה, יאללה, גומיה, אז תוציא את הגומיה הזאת. לא, אני אצים פלייר שפיץ, די. יש לך? אז תוציא פלייר שפיץ. למה יש על גז גומיה? די, יאללה, יש לך מתאם? לא, מתאם זה בקליפ, לא לקליפ. אז תביא גם פלייר שפיץ. כשתפתח לי פה. מה עכשיו? ביד, תפוצי ביד. קח אותו לדלת של הבגז. תביא. אהב להגיד, מי שעובד עם דלעים אחי, זה רמה אחרת של מכונות. מה? זה רמה גבוהה של מכונות, עם דלעים וזה אחי. למה? מה, איך אני ראיתי מכונאים מאוד חזקים עובדים עם דלעים אחי, באמת. למה? פותחים לך פה מנוע אחי, באמצע מוטר. תרים את היד הזאת. תביא פלייר שפיץ. אבל צריך פלייר שפיץ, אתה יודע איזה מקצועי פה זה פלייר שפיץ, אחי? האם זה לא... אחי, אני אומר לך, חייב את הגומיה. להביא לך את הקאטר הזה? בוא רגע, תפוסי את הפלייר. זה חשוב בפלייר פה, לא? אני אעשה עם זה משהו, לא טיפה לסגור אותו. קצת פורמה. זהו, זו חנקת אותו מה זה. כזה? וואי, איך אתה שם ככה רמקולים עם ג'ק? נגד ג'ק, נגד ג'ק שאין לי לעזור לי. לפח. אין רמקול, אחי. אני החלטתי שהם לפח. תביא לי אותם אז. טוב. אחד תקין, השני קרוע. תראה לי חוקה, אני אקח אותו גם. זה קרוע פה. שבור פה. פה. תן לי אותו, אני הזמנתי, הנה גם פה קרוע. אני הזמנתי, אצלי יותר גרוע מזה. אצלי כרגע האוטו גם לא מניע. בכלל לא יודע, באנו נראה לי אחרי פלאגים. תראה איזה פלאג יש לי פה, אם במקרה נפלנו על רכב גרמני או יפני. בלי זה אתה לא יכול לעשות שום דבר, לא להוציא פלאגים בלי זה. בוא נעשה פטיש רע. אני משתמש רק בגדול. אחי, הבגז שלך נהיה אחד הנקיים, אני חייב להגיד. אם אתה דאג לי אותו, אני נותן לך מה שאתה רוצה. בא לי אחי, מנתח. אתה רוצה לשים את הפנס הגדול? מה לכם?
מה אני אגיד לך, טיפה שומני, אבל... קאק. טיפה מיספייר פה, אחי. לא, אחד ושתיים, שלוש. שתיים, שלוש, בסוף הרבה אני אשים אותו על הכל. לא, אתה עושה את זה רחוק. תוציא לי אותו, אני ככה רוצה. כמה שיותר רחוק. זה הפרויקט אחי, זה זה. זה שם הפרויקט. גמור, הפלאג. לא יודע, למה גמור? אתה לא יודע שיש לו בריחות ניצוץ? אתה לא רואה? נו, זה ברור, כי לא סגור הכל. לא, תפתח לי פה. לא מאמין. אני כבר שמתי את הרצ'ה במצב סגירה. אני תמיד כך עושה. אתה יודע, יש לי מחלה, אני לא יכול לעשות עם זה כלום, כאילו. אני תמיד, כשאני מסיים עם הרצ'ה, אני תמיד שם את המצב סגירה. אני לא יכול, אחי. ככה, תראה. תמיד אני עושה את זה. תמיד אני מחזיר, שם על השולחן. יש לו לפתוח חצי מנוע, אני שם את הרצ'ה במצב סגירה. אתה יודע למה? זהו, מפה אני סוגר, אני אומר לך. מפה הסגירה. תן לי, תן לי, אני אדאג לך. אתה מצדקת אותם, אני אדאג לזה. וואלה, זה רע. איזה מנה? טסה! וואה, הוא תפוס שם! אל תגיד לי הוא מלא שמן עכשיו, אני בוכה! זה לא שמן, אחי. אני מביא את הפלייר של ביר? וואי, אחי, נראה לי פה הבעיה, אחי. אין מצב, אחי. תפסתי אותו, כבר פעם של... תן לי שהפוקוס מלא עליו. תזיז את הפנס, אני לא רואה את הפלאג. או! הוא פלאג רגיל. וזה ממש חלה להוציא אותו. וגם לא נשמע שיש לנו אוטו קומפרסיה, האמת, אחי. לא יודע, הפלאג בסך הכל, אחי, הנה, הפלאג שם נראה טוב. או, בוא נראה, אחי, צילום טוב. קצת רטוב, נו, בסדר, רגיל, אתה תמיד מעשן קצת שמן. טוב, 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 אתה מוכן? עצור. תקין. תקין? הנה הבעיה, אחי. וואי, שאני לא אתחשמל לך פה עכשיו, אחי. כולם יורים. תלחץ קלאץ'. סתם, נראה לך. אולי אין כלום. וואלה, כן, ניצוץ. וואלה, למה? שתיים נשרף, אחי, ארבע תקין. לא, ארבע נשרף, שתיים תקין. קשר אליו. So, the fourth one was the one that been shot. Gadi made the right decision and just told me what to do. Just called the dude. The only dude in the fucking city that has this stuff hoarded in his house, so... next scene is just with the new coil that we got from him in a very expensive price, which is a used one, you know, it's an old car, nobody wants them, and he fucked me up with it, but he did help me out. It's not his fault, you know, everybody does this, so it's fine. Thank that guy. מעניין, מעניין. תחזיק אצבעות, אה? וואלה, עובד פיקס. הרע של הווריאטור, אחי. חיוך על השפתיים, לא טעים לי, אחי. אם יש הרע של הווריאטור, אני אקפל את הכלים את הביתה. נצחה במרוץ, במרוץ הזמן, כוס עמק. שעה טובה. קח, קח את זה, קח את זה. תפסתי. מה זה, קויל R8? בוא נה, אני אביא לו ל-R8 וזהו מעלי. גם יפים, הבנת? זה שעכשיו נפלתי בקויל, נפלתי בקויל. תביא שתי סופים. שלא היה לי? מה, היה לי?